אני הייתי ממליצה, אני חושבת, לכל חברה שיש לה רווחה ותקציב רווחה ככה פעיל ובועט, ולגמרי הייתי עושה את זה בחברה שאני עובדת בה. היי, קוראים לי דנה ואני עובדת בסטארט-אפ שנקרא סוויץ'. מה שהביא אותי לפעילות כזו זה התקופה של הקורונה שהיינו תקועים בבית ובמשרד, לא הרבה פעילויות, לא הרבה אינטראקציות עם אנשים, ורציתי לראות אנשים ושיהיה כיף ועוד רעיונות ככה לימי כיף שאנחנו רוצים לעשות בחברה. מה שעשינו בעצם מהבוקר זה גם התחברנו אחת לשנייה וגם בעצם תוך כדי גם קצת לימדנו צילום, גם למדנו על הגרפיטי, גם על מה עומד מאחורי בעצם האומנים האלה, כי אני רואה בהם אומנים לכל דבר. וזהו, היה כיף, היה מאוד ככה מעברר, מרענן. אני הייתי ממליצה, אני חושבת, לכל חברה שיש לה רווחה ותקציב רווחה ככה פעיל ובועט, ולגמרי הייתי עושה את זה בחברה שאני עובדת בה. אני בן אדם שעובד עם הבטן, וידעתי שיהיה כיף, אבל לא תיארתי לעצמי עד כמה יהיה לי כיף, ואני חושבת שזה החיבור, וכשלי יש חיבור עם אנשים, אז הקסם קורה.